גלי. גרשון רץ על החסימות, מחזיר את זה לג'רמר גלי. גלי מוריד לפליישר, שעושה נקודות. עידו פליישר, גלי מתחיל את התנועה שלו פנימה, מחליק, לוקח את הכדור חזרה, ומחטיף, פליישר מתקן עם ריבאונד התקפה. עידו פליישר, 4 נקודות. הקליעה הקודמת תכניס אותו לאיזשהו קצב, לא, עוד ריבאונד התקפה, שוב סוסה מנסה, הפעם הוא קולע. נשים איכשהו להכניס את גלי ברבע הזה לעניינים, נימה לארצי, ארצי לא קולע, אבל יש שם את פליישר תיקונים. פליישר חוסם ומתגלגל, פליישר מקבל, איזו סיומת של עידו פליישר, הוא מקבל דקות, הוא מחזיר בענק. גלי, עדיין לא נקודות ברבע השלישי ומחצית השנייה, נותן כדור נהדר לפליישר. פליישר מתקרב לדאבל דאבל, 10 נקודות, 9 כדורים חוזרים.